בוקר טוב ברקאי, היום נוסעים רחוק, נוסעים לצפת. יאללה, בואו איתי. קח מקל, קח תרמיל, בואי איתי אל הגליל, בואי איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. קח מקל, קח תרמיל, בואי איתי אל הגליל, בואי איתי ביום אביב, נהלך סביב סביב. עם השמש הזורחת בחניתה ושוקעת באכזיב. כי השמש השמש, כאן, לא תחזיב. חייבים לקנות בדרך אייסקרים. Let's go. ארטיק אבטיח. מתחילים לעלות לכיוון צפת. צפת נמצאת על הר גבוה. Hello Barkai and welcome to the old city of Tzfat. As you know, Tzfat is one of the four holy cities in Israel. Yerushalayim, Hebron, Tveria, and Tzfat. In Tzfat, there used to be many rabbis, chief rabbis, very important rabbis of Am Yisrael. Come, let's make a tour in Tzfat. יש הרבה מדרגות. כל העיר מלאה מדרגות. Location, it's in the nurse, up in the nurse, בצפון של מדינת ישראל. צפת is very high. In the winter, we have here snow. וואו, תראו מה מצאתי. רחוב הרב מרדכי אליהו, בדיוק למדנו עליו בחכם החודש. אנחנו נמצאים בבית הכנסת הארי, זה הארי שול אין צפת. בית הכנסת הכי ישן בצפת,
the oldest shul in Tzfat. בית הכנסת נבנה בשנת 1400, 600 years ago. איך אפשר לגמור יום בצפת בלי שווארמה, נכון? אך וואו, איזה יום היה לנו בצפת. למדנו שצפת גבוהה, למדנו שצפת נמצאת בצפון, למדנו שצפת היא אחת מהארבע ערים הקדושות בישראל. The four holy cities in Israel. יופי. Guys, זו הייתה צפת. היה כיף מאוד. I want to wish you all שבת שלום. Miss you very much. בצפת מתנגן הציור, חבויים בתוכה אנשים של סיפור. היא עבר